אהלן חברים, יש לנו פה יונדאי 10 שנת 2011. 10. 2010, סליחה. קודן היה פעם של ג'מל. כרגע הוא לא מתפקד לנו יותר מדי. אם אנחנו פותחים סוויץ', כרגע המסבר מנותק. אבל אם אני פותח סוויץ', יש לי נורת מפתח. זאת אומרת שאין לי פה ניתוק עם מובילייזר. תכף נראה את זה. יש פה הלוקה אחת קווית שמתחבאת לנו אפשר בעצם המוח של הקודן. עכשיו נראה את זה. נמצאת מאחורי התיבת פיוזים. מה שהלוקה הזאת מנתקת בפועל זה את הסטארטר. זה כאן בעצם הניתוק. שאם אנחנו מסתכלים מהצד, אז בקונקטור פה. הקונקטור הזה. שנייה, נגיע לגישה. הקונקטור הזה בדיוק, שנכנס. לכאן יש לנו ניתוק על הפיקוד של הסטארטר בעצם, ואחרי זה היה סטארטר והאוטו לא הניע. מחפשים את הניתוק השני, מחפשים, ומישהו השקיע, ומתחת לתיבת פיוזים של תא המנוע יש לנו פה הלוקה נוספת. אז בעצם ראינו את זה, איך גילינו את זה בלי לפרק, לפני שפתחנו בעצם. אפשר לראות שהפיוז של המשאבת דלק הוא תקין, בשני הצדדים היה לי בעצם נורא דולקת, אבל כאן, פה יושב הממסר של המשאבה. הנה, לפי התרשים שלנו, הפיול פאמפ, זה הממסר שלו. גם כשגישרנו את הממסר לא ראינו איזושהי תגובה, איזשהו ניצוץ קטן ולא שום דבר, וגם עם נורת ביקורת, אף אחד מרגלי הכוח לא הדליק לנו את הנורה. זאת אומרת שאם הפיוז תקין, ולא מגיע לי חשמל לאף אחד מרגלי הכוח, זה אומר שיש לי איזשהו ניתוק בין הפיוז לממסר. אז מה שעשיתי בתור התחלה לפני שפתחתי, פשוט משכתי חוט ישירות לרגל כוח מהפיוז, מהרגל הלא מוגנת, והאוטו הניע בלי בעיה. אז תכף נעקוף אותה הלוקה ונראה איך שהרכב מניע. סגרנו, אפילו עדיין לא סגרנו את זה, אז עשינו מעקף לחיווט בהלוקה, חיברנו חזרה המצבר, עניינים, ועכשיו, לא יודע כמה אי אפשר לראות את זה עם השמש, אבל ננסה. לא רואים, יש נורת מפתח בכל אופן, גם הייתה לפני כן, והרכב מניע בנגיעה. שיהיה לכולם בהצלחה.